אגם שקמה, הבניין הזה נראה כמו צריף פסטורלי יפה כזה, איזה קוטג' כפרי, זה מכון השאיבה. בפרסום של עמיתים, אני חושב, הייתה תמונה שאני צילמתי בפנים עם שתי משאבות ענקיות. אז למזלי הטוב, באחד הימים שעברתי פה פעם, השער הזה היה פתוח. עמד טנדר שם מחנה, אמרנו, אם הם שם, אני אכנס, ונכנסנו, קיבלו אותי יפה מאוד. ונתנו לי לצלם גם את האגם, כאילו לפתוח את החלונות ולצלם. הבניין הזה, לדעתי, הוא בנוי כמו איזה מרכז מבקרים, כי כל החזית שלו לכיוון האגם היא שקופה. זה שורת חלונות, ויטרינה כזאת, לכל האורך, ממש לבוא ולהסתכל על האגם, כשיש אגם. מה? אז היה נחמד מאוד, וניסיתי לתאם שיפתחו לנו את השער שנוכל לראות את זה, אבל אמרו לי דבר אחד, בימי שישי אין צ'אנס, אנחנו לא עובדים, אין אף אחד. אז ויתרנו על זה. ובמהלך השבוע אפשר להיכנס? לא, לא אמרתי. זה לא פתוח למבקרים, אם תבואי במקרה והשער יהיה פתוח, תיכנסי, הם לא יגרשו אותך. ואז השאלה, אם יש אפשרות להיכנס בו רגע, לא מכיר. סליחה, אני אספר באופן פרטי. עכשיו, אגם שקמה הוקם ב-56. אמרנו את זה כבר על יד המגלש, בכמה מילים, אז מי שלא שמע, נספים פה 100 שיטפונות של נחל שקמה כל החורף, מכאן הם נשאבים ומועברים צפונה, פחות או יותר מול התחנת כוח שראינו, ונשפכים בחולות, פשוט שופכים אותם בחולות, ושם הם מחלחלים ומגיעים למי תהום. מעשירים את האקוויפר, את אקוויפר החוף באזור הזה, ומשם הם נשאבים בשאיבה רגילה של מקורות להספקת מים הארצית. משתלם. מה הבעיה לשיטבו? לא. שנייה. עכשיו, למה? תחליף איתם לאקוויפר בספוג. אני אתן לך דוגמה אחרת, סליחה, המים יורדים, סליחה. אני שאלתי שאלה אחרת, איך זה עובר מהאגם פה לחולות? שואבים, שואבים. יש פה, אמרתי, זה בית המשאבות, יש פה שתי משאבות ענקיות, יש תמונה שלהם בפרסום של הטיול. שואבים, מעבירים בצנרת לשם, שופכים אותם בחולות, נוצרים שם אגמים בין הדיונות, אגמים יפהפיים קטנים. לאט לאט החול, המים שוקים. כשהיינו שם מעל המגלש, נשאלתי למה עושים את זה, למה לא שואבים את זה ישר מפה למערכת מי השתייה שלנו. אז יש כמה סיבות. הראשונה, יעמוד פה במאגר פתוח וילך לאיבוד במשך הזמן, זה מתאדה מהר. סיבה שנייה, ההחדרה והשאיבה, שזה עובר דרך השכבת חול, זה פילטר פנטסטי. זה מסנן את המים, מקבלים מים הרבה יותר נקיים. זה מונע המלחה. ועוד סיבה, כשמתחיל החורף הם מתחילים לשאוב, הם מפנים מקום. הכולה של האגם הזה בתכנון הייתה 6 מיליון קוב. מהר מאוד הוא התחיל להיסתם מסחף. פעמיים הגביעו את המגלש, הרימו את פני האגם כדי שהתחולה שלו לא תשתנה. היא בכל מקרה היא הולכת בקטנה בגלל סחיפה. אחרי הפעמיים שהגביעו, היה כבר התחילו גם לחפור ולהוציא את הסחף. זה אמור להגיע עד הסכר שראינו קודם? האגם מסתרע מהסכר שראינו קילומטרים עד הסתרה, אנחנו נלך לאורכו, אמנם אין לו מים, אנחנו נלך לסוללה, תראה עד איפה זה מגיע. בשנה שהוא מלא, מלא הכל שם. אבישי, איפה שהמים נשפכים לחיחול, זה גם במאגר, כמו במנשה, או בשטח פתוח? זה שטח פתוח בדיונות, אבל זה יותר אגמי. זה ריקום. זה יותר לבד, לא מלאכותי, שום דבר מלאכותי. אז זה בקשר לאגם שקמה. אנחנו פה נבוא רגע רק בכמה מילים לקיבוץ זיקים שאנחנו רואים אותו פה מעלינו. וקיבוץ זיקים זה פעם היה כתוב בעמוד ענן שפה מגדל המים שימש לאיתות במלחמה וזה, אבל קיבוץ זיקים
קיבוץ זיקים התיישב פה רק ב-49, אני לא יודע באיזה מלחמה התאוטטו ממגדל המים. יש באמת מפול היום אולי. באמת שלג. יכול להיות. אבל קיבוץ זיקים הוקם למעשה ב-44, אבל לא בארץ, הוא הוקם ברומניה. גרעיני השומר הצעיר ברומניה הקימו את קיבוץ זיקים והתחילו לעלות בקבוצות לארץ. הלך 44-45, הם ישבו בהתחלה, כמה קבוצות הגיעו לקיבוץ שמיר שבעמק החולה. לא, שמיר שהיה ברמת יוחנן. אוקיי, קבלו את התיקון. הם היו, אני חושב. לא, שמיר של רמת יוחנן. זה היה קיבוץ שמיר שישב באותה עת ברמת יוחנן. מאוחר יותר, ב-47, הם עלו להתיישבות, איפה? מישהו יודע? מה? ברמת גולן? לא, בערך 200 מטר מהבית שלי, ברחובות הם היו. ישבו ברחובות. עכשיו, למי שלא יודע, אני חייב משהו בנימה אישית קצת, אז... אני לא מרחובות ממש, אני ממושב גיבטון, שהוא יושב... מושבה גיבטון. מושב. אז לא היה פה מושבה גיבטון. לא, מושב, כפר גיבטון. על 443, לא? לא, זה... זה גינתון. לא גינתון. חבר'ה, תקשיבו, חבר'ה. חבר'ה, חבל לזמן, תקשיבו, אני יודע יותר טוב מכולכם על גיבטון, אז תנו לי להגיד. המושב יושב ממערב לרחובות, הוא קם בהתיישבות האלף כחיץ בין רחובות לשני כפרים ערביים, זרנוגה וקובבה. פשוט יישוב ספר של הימים ההם. באותו זמן הוא קם גם כפר בילו כחיץ בין רחובות ואקיר. קרון. וזה הזכרנו בזמנו בטיול של רובן שדה לכיוון ההוא. עכשיו, הם התיישבו מערבה לנו, זאת אומרת הם התיישבו ב-47 בין גיפטון ובין הכפר זרנוגה. מי שמכיר את רחובות זה פחות או יותר איפה שהיה מרכז וייסגן. זה מפריע. הפארק מים והספורט, מרכז וייסגל, שם הם ישבו. עכשיו, מסתבר, אני בירושה שקיבלתי מאבא שלי, היו כל מיני ניירות, ואני יום אחד מצאתי איזה מחברת ואני מעיין בה, ואני רואה פרוטוקולים של ישיבות ועד גיפטון, כנראה טיוטה לפני הפרוטוקול הרשמי. ומה שאני מבין, לגיפטון היה באר. אם אנחנו פעם נעשה, עשיתי פעם סיור כבר, אולי נעשה פעם סיור גם בגיפטון. אז יש שם סיפור מעניין גם עם הבאר ומערכת המים, אבל היה לנו באר שלנו. בין השאר כתוב פה שאנחנו חייבים לשלם איזה סכום שם, הייתה איזה, עדיין עוד ישנה, אגודה בשם ניר להתיישבות, משהו. אם לא נשלם, ייקחו לנו את הבעלות על הבאר. אז אבא שלי מביא את זה פה בישיבת הוועד, אבל לא חשוב. הבאר הייתה שלנו, מסתבר שגיפטון מכרה מים גם לאחת השכונות ברחובות, שכונת אפרים. אתם אולי לא מכירים, אבל הייתה שכונה בשם שכונת אפרים, עד היום היא נקראת ככה. זה מעבר לשיכון ותיקים, בוא נגיד. לא בדיוק. ומסתבר שגם לקיבוץ זיקים ולקיבוץ צאלים שישבו אחד ליד השני בשטח הזה ממערב לגיפטון. ואז אני קורא פה דבר יפה, אני קורא פה מחברת בכתב ידו של אבא שלי: הוחלט לפנות לצאלים וזיקים שיבואו לבירור בעניין המים, ולא נפסיק להם את המים בלי אזהרה. הרביעי לאוגוסט 48. אז הם ברחו לבית. ב-49 הם ברחו, סגרנו להם את המים. אבישי. בגלל זה הם עברו לפה? אבישי, תמשיכי עם זיקי הפלדה. אבישי, בגלל זה הם עברו ליד מאגר מים, היה להם טראומה. בקיצור, הנה, זו הסיבה כנראה שב-49 הם עזבו את רחובות ובאו לפה. כמה שנים היה איציק שמולי, עד לא היה זיקים היום. אם נעשה סיור באזור, נקבל מים. אבישי. כן. אבישי. תמשיך עם סטלין.
עם סטלין, כן. באותה תקופה היה שם גם קבוצה קומוניסטית בתוך אחד מהגרעינים, היה... בתוך הגרעין של זיקים. בקבוצת גרעינים שהקימו את זיקים, והם כמה גרעיני השומר הצעיר שהתאחדו. הייתה גם קבוצה סטליניסטית, והיה שם משבר חברתי אידיאולוגי רציני. הוא שמש העמי. כן, ובסופו של דבר הקומוניסטים, הקבוצה הקומוניסטים פרשו, הם לא הגיעו לפה להתיישבות. הגיעו ליד חנה. לא, לא יד חנה. כמו יד חנה. קיבוץ זיקי הפלדה זה הקיבוץ הקומוניסטי שהוא מתפצל מזיקים, ישב ליד גיפסון וב-54 או 55 התפרק לגמרי. נשארו על הקרקע, יש לנו מגרשים ברחובות. יד חנה אותו סיפור. עכשיו, למה זיקים בכלל? זה פושקין. בדיוק. מה, שמה? זה מיכאל הר סיגור. הנה, יפה. צבי גופינקל מלכנה. מה? איפה ברדק? הוא נהיין פה לפני שבוע. איפה ברדק? איפה ברדק? שמעתי את ההרצאה של מיכאל סיגור. אחד מחברי הגרעין היה מיכאל הר סיגור. והוא שהביא את הרעיון לקרוא לזה זיקים, על שציטטה מפושקין משהו, שהזיקים יהפכו לאהבה. הייתה קבוצה של... תמשיך את צהלימים כבר. אבל יש גם לסבר. הייתה קבוצה של מורדים... לא, זהו, אין לי, אני לא... אל תתקין אותי ככה. צפי ממשיך, אני אגיד. הייתה קבוצה של מורדים, אחרי מלחמת נפוליון, אז קצינים רוסים התחילו בקשו את החופש. והמורדים האלה היו בסיביר. ואז הם כתבו עם פושקין, ואז באחד האיגרות הוא כתב להם שהזיקים יפכו ל... כאילו שיפכו את המהפכה. טוב, אז רגע... הזיקים היו להזיקים. שנייה, זוהר. זיקים זה כאילו זיק. הזכרנו קודם שיש אצלים שישבו ליד זיקים, ליד הבית שלי, אז זוהר עוד שתי מילים על זיקים. קודם כל, המסלול המסורתי של התיישבויות היו התארגנות חברת נוער או קיבוץ עלייה או תנועת נוער, זה הייתה התארגנות. החלטה שלהם הולכים לכיוון קיבוץ ואז הם נקראו פלוגה, הולכים למושב ונקראו ארגון, משם הם הולכים להכשרה, נאמר גיטון, מה שאני אומר על זיקים זה קיבוץ הכשרה, שיש להם מקום, עדיין אין קרקע להתיישב, אבל יש להם מקום שהם בעצם מתגבשים וגם מתפרנסים, או פלוגת עבודה, או פלוגת עבודה, ואחרי כן הם עולים לנקודת היעד. אז אומר, בשרשרת הזאת, קיבוץ צאלים, היה לו גרעין הכשרה ליד גיפטון, קיבוץ צאלים עצמו, שהוקם ב-47, אחרי המלחמה, או סליחה, בשלהי המלחמה, יותר נכון, הקיבוץ הזה התפרק, הקיבוץ התפרק, גם הפיצול של גיפטון ושל צאלים לא נוח, הקיבוץ הזה רצה להתפרק, יותר נכון, ובאותה עת קיבוץ אחר של חבר הקבוצות החליט שהוא מתפרק, כלומר התפרק סופית, זה כפר החורש. ואז מה שעשתה חבר הקבוצות, היא לקחה את מתיישבי צאלים שהיו בגיפטון, מתיישבי צאלים שהיו בצאלים של היום, והעבירה את כולם לכפר החורש, כשבעצם מי שייסד את כפר החורש, שלא קיים היום בכפר החורש, אז למעשה כפר החורש זה גרעין צאלים שהיו מפוצלים רחובות וצאלים. מי נשאר בצאלים? רגע, בצאלים הייתה חטיבת הנגב, היו כמה חודשים חטיבת הנגב, ואז הגיעו לשם הגרעין של קבוצה איטלקית, וזה גוף אחר לגמרי, שבצאלים של היום. בכפר חורש הוא קם לאהבה. טוב, תיקים על הגבים. אז מה קצר?